אתם שואלים ככה, זה לא כל העולם, זה סך הכל שישה, והגזיידו היו על כל כלל ישראל. אם כאן שבשישה יארו, יגישו בכל אלה מכילו לא יארו, אז כמו למגיע למסכונה, משתחו לצל. אוקיי, יש פה האורס, אנחנו לא ניכנס לכל הפרטים, כל זה השיחה יגמור אחר שביעס, אבל ניקח את הנקודה העיקרית מהשיחה. מן החטא שבנו המסעות שלו יעשה רושע בפשטסי, מחול עשה סירס. במדרש, מדרש כתוב שנעשו על בוי סופק על שאוכלי מטף של הגויים. רשאי ללמוד קושר, מה טף של הגויים על ידי חי מיסר? אדם לא אוכל מחול עשה סירס, לא חי מיסר. זה איסר חמור, פיין, אבל אין על ידי חי מיסר. ותמיה מפרסמת, וחכיר את מחול עשה סירס, חמיר את כל כך, שבגלול יש חי וקלויה? אוי לא תהיה. כמו שואל שאלה אחרת, טל טעם, זה לא מי הארגיל כל אלם קילוי. אני שנגע אליי, אלה שיש איש עצמם מוידים שהם אירוע לקלוי, אבל כל לא אלם, זה רק השאלה, נו, זה אירוע לקלוי? לא מה. גם יש לדי גלוש נגמורה, שנהני מסדות שלא יצא ראשה. מה פשוט נהני? אם אוכל מחול את הסירס, אז המילה נהני, לא, המילה לא היה נהני. אוכלו, זהו. אדם אוי לכם מכל את הסירס, זה לא משנה אם הוא נהן או לא נהן, הוא לא אוכל, מכל את הסירס. מה נגע פה המילה נהן? גם משדה גבי שנה גמורה, שנהן הם מסוי שלא יעשה ראש, זה משמע, שאחרת אין להכילה, אלא הנוע מסוי שלא יעשה ראש. זה הבעיה. נו, הנוע הבעיה. וגם, כל השיטה הזאת שהוא מכל את הסירס, זה לא כך פשוט, גם אנחנו יודעים דויחק קצת לפעלו שהקוון על החילות מוכל לצע סירס, חוץ לזה שעל זה לא מגיע קלויה. את חומר לזל שמשתוי כתוי נשביש, זה מאוד חבר הומן, חיים פרש ומדרש, על הפוסק ושתי קדוס עין אוינס, עין אוינס כי עין בעיה הנסח. על השעשי ידו הויו גם מכון קשאיר. אז מי משהו מוכל לצע סירס בכלל? אז צריך להבין איך זה מסתדר עם המדרש הקודם, בסדר. אבל בשכל זה לא מובן, גם אפילו כן, לא יכול להיות, כי זה, אז זה לא מגיע עונש כזה. שסוי, יכול להיות שאוכל, יכול להיות שאוכל מחולס הסירס, אבל לא בגלל זה הגיע קלויה. הרי שהסירו היא גם מחולס קשיירים. ואם כבונס הגמורי שבכל זאת אוכל מנה ישראל מחולס הסירס, לא צריך להגיד זה מפורש. אוקיי, אני מדלג פה על עוז בייס, מתווכח פה, מתעוד ביור. זה לא כל כך נגיע לנקודה. בקיצר, אני אחזור לנקודה. הרב שואל קושי לפשוטה. לומו התחי וקלוי, מה הם עשו? אפילו לפי השיטה שמחו לזה הסירס, עדיין האוינש לא קלוי, זה לא כל כך חמור. על חולס הסירס יש לאף, אין לזה סקילה, אין לזה דל מיסס בזן, לא מנהל נכנס לצלוי. משהו ככה. הנקודה של הסיר חיים, מה שרבא מסביר, לא בא בתור עונש, זה סיבה עם סיבב. זאת אומרת ככה. אז אין סחייב קלויה. המצב הטבעי שעם ישראל יושב בשקט, הכל בסדר. מה? המצב גזיירה. הרב אומר לא, זה בדיוק הפוך. אם עם ישראל יושב בשקט בלי גזיירה, זה לא פי טבע. זה נס. כמו שמפורש בחז"ל, כיבסו ארץ בניים זייבם. רק מה? גולה רואה מצילם. לא יצורך הסבר, מתי שהגוי, גוי זה קלויה, זה לא צורך הסבר, הם כל הזמן. שבכל דויר ודויר עומדים עליהם לחלו סייני, זה מה שהם רוצים כל הזמן. רק מה? זה שעם ישראל עדיין שורד בגלות, זה נס. עכשיו, מתי הוא היה נס? מתי קרה כדי נס? עם ישראל בטח בקדוש ברוך הוא וסומך עליו,
אז הוא אומר, שומר עליהם. אבל אם הם מחשיבים את הגוי, עוד הקדוש ברוך הוא אומר, אתם מחשיבים את הגוי? נו. אז מה פה הביור? נהני, זה לא מחול זה הסיירס הבעיה. הוא אין להם כבוד שהגוי מזמין אתם. גוי, מבינו אותי, או, אני חשוב. ככה הוא מסתכל על גוי. הגוי צריך להיות אצלך למטה. אם אתה מחשיב שהוא מכבד אותך, אז אתה מרים את הגוי למעלה, ואז הוא שולט עליך. זה שהם שולטו, זה טבעי, זה לא יהיה גזייר משהו מיוחד. כי אין לך למה, אם אוינש לא מגיע כדי אוינש, זה סיבר עם הסיבר. זה שעם ישראל החשיב את הגוי, נהנו, לא שאוכלו. זה שאוכלו זה לא נורא. אז אם זה נורא, זה לאו, זה לא יחייב מיסר. הנהנו הבעיה. אתה נהן עם הגוי, אז הגוי שולט עליך. זה הנקודה של השיחה. יש דומה לזה. מה כל כך אמור שנהנים? רגע, אני עוד מעט אסביר את זה, רגע. יש דוגמה לזה, יש במר"ל, גם כן אומר משהו מאוד מאוד יפה. בא עשרי שנחרב, או יוביד זור, גיל הראש, שפיכתום, אבל את הכי חמורות. בא את שייני, או סינס חינם. נו, איך יכול להיות? שסינס חינם, ועדיין הגולס לא נגמר. סינס חינם, סינס חינם, זה לא טוב, בסדר, אבל זה לא מגיע לבית זור גירוש שפיכס דומה. עוד אמרה הוא מסביר, זה לא בתור אוינש. בייס רישנוי אוינש, עובר עביר את חמורות, אז הבייס נחרם. בית שייני זה מסובב. אם עם מסוע להם באחדס, אז הקשבורך נשום. אם לא, הקשבורך מסתלק. אז אומר לה, הבית נחרם. זה בעצם אותו רעם שלו בטיין בגרס, הקודש למדבר, יש את זה בחסיד, זה גם כאן הרעה, הנקודה הזה. אבל זה לא עונש. אם עם מסוע לא מתנהג כמו שצריך, אז אוטומטית, השכינה מסתלקת, וזה משקבו בעצם ברם המחס טאנס, שהלכתי ממקרי, אז גם אני אלך מוכם קרי, אתה כבר עוזב אותם לטבע, והטבע כך שולט, והטבע היא שהגויים רוצים לכלות עם ישראל. יש בכל סבוב, זה משהו מאוד יופי, זה מילה מאוד חריפה, ואתם שלנו ביטוח. אז החזור אומר, דרך אגב, חבר סבוב שער בתוכן זה הערים שמראה בהמון המון מכתבים שרבו שלא איך ללמוד חבר סבוב שער בתוכן. אז חבר סבוב שער בתוכן כתוב, אם אדם בוטח על מישהו, לא על קודש ברכי, קודש ברכי אומר לו, אתה סומך או לא? בסדר, הוא יעזור לך. כאילו קודש ברכי מסתלק ממני, הוא אומר, לך אלו, הוא יעזור לך. זה נקודה פה גם כן. אתם מחשיבים את הגוי, בסדר. אז הגוי מתנהג כמו שגוי מתנהג. גוי רוצה לחלות עם ישראל. זהו דבר טבעי. אז בקיצר, הרב הופך את התמונה. שואלה, אתה, מה פתאום כזה אוינש? התשובה היא, לא, זה לא כזה אוינש. זה שאין גזיר, זה נס. זה לא טבעי. המצב היא טבעי, שקט, מנוחה, זה הטבעי, פתאום בא גזיירה. מה קרה גזיירה? לא יש גזיירה. הרב אומר, לא, התמונה בדיוק הפוך. זה שיש גזיירה זה נורמלי. זה מה שגוי רוצה, שבכל דויר ודור עומדים לך לסייני. רק מה? שבכל זה ניסים. מי עשה את הטבע הזה שגוי רוצה להרוג ורוצה וכל הדברים? זה מה שמגיע לבני בחורי ישראל, שזה יהיה ככה הטבע? או גוף צריכים להבין? אתה שואל שאלה כללית, אז מה זה כל הגולוס? יש כדי דבר, לא? אני חושבתי שאתה שואל בגלל מה... גם הטבע זה הקודש ברוך הוא, חשבתי שאת זה אתה הולך לשאול, אבל אתה שואל משהו אחר, לא זה. הטבע גם כאן הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא עושה סדר. זה מה שאני שואל, למה הקדוש ברוך הוא עושה את הטבע הזאת? לא, אני רוצה להסביר את השאלה שלך. אם השאלה שלך היא ככה, יש הקדוש ברוך הוא מציל, יש טבע ויש הקדוש ברוך הוא מציל.
מי זה טבע? גם טבע זה הקדוש ברוך הוא, לא? השם זה הקדוש ברוך הוא, אז מי זה טבע, מי זה הקדוש ברוך הוא? אם זה השאלה, זה לא בגלל עם ישראל, זה סתם, מה פשוט טבע? מי זה טבע? הקדוש ברוך הוא הטבע. נכון. זה מה שאני שואל, למה הוא הטביע ככה? למה הוא עשה את הטבע ככה? לא הטביע. לבני בחיר ישראל. זה שאלה אחרת אבל, לא מטביע ככה בגלל ש... לא מיש, לא מיש מתחתוי נגלין עם ארצני, מה זה לא, לא מיש הגולוס, חותים יש גולוס. מתחתוי נגלין עם ארצני זה מראה שבגלל שאתה לא מתנהג, הטבע הוא, אם אתה מתנהג טוב אז הכל בסדר. מתחתוי נגלין, אבל אנחנו אומרים עכשיו שהטבע הוא שהגוי רוצה, זאת אומרת אתה בתחתית. בגלל שקליפה מנגד לקדושה, יש פה מלחמה, מלחמה לשם במולך מדוד דוד. קליפה רוצה לחלות קדושה, ולא יכול לסבור קדושה. זה כל הדורות ככה. הוא מרצה, בגלל שמות חליך להשתחוות, הוא מרצה לכל עם ישראל, כן? זה כל הדור ככה. קליפה מנגד לקדושה, זה הקדוש ברוך הוא ככה בנה את כל המערכת פה, יש פה מלחמה, מי חטא עץ הדעת, עד ביס המשיח, מחום לשם במולך מדוי לדוד, יש פה קדושה וקליפה, וקלישה וקליפה הם כל הזמן לוחמים, הקליפה רוצה לחלות את קדושה, אוי סרוטן, הקדוש ברוך הוא סדר את העולם, אבל מה, אם יהודים מתנהגים כמו שצריך, אז לא חמר מה שומר עליי, וצריך כל הזמן להתנהג כמו שצריך, עד שהקדוש ברוך הוא ישמור. ברגע שהם לא שמרו, לא התנהגו כמו שצריך, הם החשיבו את הגוי. מה, אתם החשיבו את הגוי? בסדר, זה יהיה, השיח, כמו הטבע. גם הטבע זה הקדוש ברוך הוא, חשבתי שאתה שואל את זה, גם הטבע זה הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא סדר את העולם עם כללים. והכללים, כמו שיש לושן של הרם, הרם אומר זה, הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע סתם, זה סדר, ודאי שמאחורי הטבע הקדוש ברוך הוא מנהל, אבל הטבע זה אלקוז והסתר, יש כללים. אז יש כלל אש שורף, כן? אז אדם נקפץ לתוך אש הוא ישרף, אבל כלל מישהו לא זר רואה בתוך אש ויש לא שורף, אברום שורף יותר בתוך כבשן אש ולא ישרף, זה נס. כי הפי כלל, זה לא ככה, צריך לעשות פה משהו מיוחד, זה אור לקי גבוה יותר, יש אור לקי המצומצם, זה שם הלקי, זה טבע, ויש כללים שם. נס הפשט, זה ברוך הוא משבש את השם הלקים, ומה יהיה פה אור יותר גדול, ועוד הכללים לא קיימים, אין כללים, יש, לא שורף, בסדר, אבל בלי ההתערבות של שם הוויה, זה שם הלקים. שם נקים, ודאי שאתה יודע כל דשבור חי, אבל דשבור חי ברא אותו יום עם כללים שאיש שורף, ואם זורקים בן אדם לתוך אש, הוא אומר שזורק יכנן משור בזרי, על פי טבע, אני צריך לשרוף. ברא כל דשבור חי, הוא לא רוצה שיזרפו, הוא שינה את הטבע. עוד מצד הטבע, איש סויינה ליאנקר, וכיף סך את מנה עם זייבן, מה זה ומאיר, לא יוצאים לכלות, פשוט. זה הנקודה, יש פה עוד פרטים, אבל בואי נקלוע לי קודם, זה הנקודה. יש לבער, בואו נתחיל את ג' יש לבער, זה בהקדם השומר לזל שבנעשו הנים שלי לכיפס האחס, הוא עמדס, בין שיב וזל, בגוד לרויה, הקדוש ברוך מי הרואה? הקדוש ברוך שמצילו ושומרו. והיינו שם שההימוצום של איסור מי נאמרס היא לפומים באופן שקיימה מי ניסי למעלה מן הטבע ודוימה לקיפסו ועמד את מהשיב מזהים שהם מוקם בטבע לקיימה. אלה שבחר בו של הקדוש ברוך גודל הרואה מצילו. שומרם בנוגע ניסיס של המלא מטבע. יש משהו נפלא ברבי ינקי ממדן, רק שנייה אחת, אולי אני אמצא את זה בקלות,
יש פה הלושן של יייבץ, יש פה לי משהו פילה פלויים, הלושן שלו. הוא אומר ככה. רק רגע. שווה לשמוע את זה. אני נמצא ביעבד בסדר. אמנית. טוב, אז כרגע אני לא מציע את זה, אני אחפש את זה, יש הולכת פה. שמונה עשרה, רגע. הרביין כמם, תקשיבו, זה נמצא בסדר בסיין כבשון בקדומה. הוא אומר כך, אנחנו ואומה הגוילה גולס, סי פזורו. אין אומה בעולם נרדפת כמוני. מו רבים היו צורייני ולא יוכלו לא נלבדני. וכל אימס הקדימויס ועצומויס עובד זיכרום, בוטל סיברום, סור צילום, ואוני אדוויקים בשם, כי לא אני חי עם היום. מה יענה בזה פילוסוף חריף? היד, מי כאילו עושה כל הילה? מקשיבים? מבינים? חי נפשי, כי בסבוני לי בנפלוס הילי, גודלי אצלי יויסר מכל הניסים ונפלוס עושה שמסבורך לבסיין לי במצרים. זה שאמס הוא על חי, יותר מכל הניסים. במצרים, במדבר, בארץ ישראל. ופה יש משפט נפלא. וכל מה שהגולוס יותר ארוך, נסעמס הנס יויסף. ונוידע מה עשה תוקפי גברוסף. זה ממש מרדי. גרוש של רבי ינקלן. אנחנו פה במדינה פה, יותר משם שנה פה. מיליוני גוין פה מסביב, מה ברוסים כולם? הם אומרים לי, בגול, זה שגילי, לא מתבאשים את זה בכלל. אומרים לי מפורש, ברוך השם. עם כל מה שהיו טילים פה ושם, ברוך השם, עמסו על החי. זה למעלה מדרך הטבע. ניסים. הרב הכתר, אז למה כתוב פה לפעמים? כתוב פה לפעמים, כאילו פה יש מצב שלא היה קצת אולי, אולי הרבה רוצה לי כל כך בחריפות להתבטח, לעשר. היה, כי הוי, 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 שם שנים שהוי רוגע קצת. אמנם, בוא נמשיך על, אמנם, מדבר וממיר, בני ישראל נשמורים בשגוכה מייחדת ואין השיבים זיקיינים זייבים יכולים לנגוע בהם כאשר הנגוסים בהסם לזה שסומכים על הקודש ברכי שיציל להם וישמרן אבל כשהם מנגדים לשמיר הזה
איך מנגדים? על ידי שמחשיבים בנו גוסם, אס הזלבים, וככו סעים הטיביים. הרי הם מפקיעים אס עצמם חס ושולם השמיר הניסיס, מכניסים עצמם, תחס הנוגע זה הטבע. הדרך ביר הרמב״ם, ומה שנאמר בהם, הסתרתי פונה מהם, מציעי רוס רבוס, מה זה מציעי? אוקיי, אין אלכאי בקיר במציעי הרוס האלה, מה זה מציעי? ואיך מציע? אז הרמב״ם אומר ככה, וכאשר עוד המבודי עשה עצום מהשם, אז השם נבדל במני, והוא עוז מזומן לכל רע שאפשר שימציא. היינה, שמסלו כמנה השגחוסוי, המיוחדת, לימולת מיד המקרה, היא במילה, נשאר מופקה למקרה. נשאר מופקה למקרה. אז פה ישאל, יש השגוחו פרוטיס, אז יש פה אור 22, ואין זה סויסה לעניין השגוחו פרוטיס, רייך על יתחס. טוב, אנחנו נשאר את זה לפעם אחרת. נקודה בקצרה אולי? יש פה עוד הרבה לדבר, עדיין יש פה הרבה מסביב פה לבר את העניין הזה. אנחנו עוד נדבר על זה. יש לו אמר, שאם כגונס הרמב״ם, ברש של חסטיינדיס, בפרש מה שנאמר, והלכתי ממבקרי, והלכתי גם אני עם מוכם בחמאסקרי, כל אמר, שאובי הלך עם צורו, ראשית תשיבי, אם תוי משי קרי, דובר זה מן גוי למירה אלוני, וצורו זה נקרה נקרס, אויסר לכם חמאס, אויסר קרי, שאין, רוצה לא אמר, רק שהדבור הכי מויסי ובאוין שווה צורה, אין לשאות, אני הוגע כתוב בו, כלפי שאי, באוין של קרי, לא אויסר, לא צריך לתת אוין, זה מסובב, מעצמו, הוא מסלק לשגוחה, יש כללים של טבע, ועוד הטבע, שמסלק את זה בעיני השגוחה, הגיחוסת בורך, המיוחדת, ובדרך ממילא נשאר מופקר למקרה. על פי זה יש לבר, זה שנהן מסדוסוי שלא יישר רושם, גורם לגזיירס קלויה, כי אני בגדר אוינש, זה לא אוינש על חד, זה תוצאו אקטיביס מנגוסם. ממודום, מצובום, טיבי שמנעשו על, לאחרי שגידו למלך הסומן, והנשיא עם הכל הסורן, ובדוי מלכיפסו עומד למה שאים זיים, והנגוסום, באויף משנה, נדלג הסוגרן, באויף משנה, הן עם הסדוסו, שולו להשמיר על נסיס דבוד לרויה. כי אם ושמנעשו על נהן עם זה, שאוי שרו שהזמין המסדוסי, הרי זה הכוחה שמציעיסו של ראש החשווייר שאוי שרו חשוב אצלם, עד כדי כך שהשתתפיסו המסדוסי אוי שרו נחשב אצלם לכובד, עד שנהן עם זה. שהשתתפיסו המסדוסי לא יאוי שרו מכרח, אז לא בגלל שאוי מוכרח, להיות החשווייר שהמוי לא יכול להיות מוכרח מיוחום בלכובד המלכס, הם נהנו. וכוי לא לברירה, בסדר, אבל הם נהנו. ככה מספרים שם, הריזדה מספרים את זה, שאוי מישהו שלא יכול אותו שם ברוסיה לצבא, ושם מכול את הסירס, אז לא יכול לשאול את הראשונה, אז אומר לו, זה פיקיח נפש, את יוכל לאכול, אבל לא תלקק את עצומות. את מלקק את עצומות, אתה נהנה מזה. לא יודע, אין לך ברירה, את הוא חייב לאכול, אין לך ברירה, אבל את מתחיל ללקק כבר, זה כבר לא בסדר. הנהן היא הבעיה, אין ברירה, אין ברירה, צריך ללכת, כל מלכס, אולי צריך ללכת, פיין, אבל הם נהנו מזה, זאת אומרת שעצם היו חשיבות, זה בעיה. ועושה את זה נענוסום, מה היה הזמנוסום? זה סוג דבי. אם שמעשו עצמו, החשיב את השיב זייבים, ונהן מהכובד שמקבלים מויס הראשון, הרי בזה גופה, אדם נותן מוקם
מוקם להגוי, נותן מוקם לטבע, מחשיב אותו. היה פעם בדולרים, מישהו בא לצלר בדולרים, הרבה תן לברוכה, אז שואל את הרבה, זה רק אין צד דוקטר ללכת לרופא? נו, אתה רואה אצל רופא? לא, אבל רופא. כי להם אמר לו, אתה רואה ברכה, מה? אתה רואה אצל רופא טוב, אז זהו. אבל הוא שאל, אתה רואה אצל רופא? אם אדם, אדם בעצמו מקלקל, בזה שהוא יש מציאות מהטבע, מחשיב אותו, אז הוא באמת לא תחת את הטבע. הרבה דיבר אותו נקודה, גם על הרשי, כשגוי שואל על הגמרא, שם הגוי שואל איפה הולכים, להרחיב לו, ירחיב לו הדרך, גם הוא אומר, העצם העניין שנותנים לגוי, עם זה השיעור. עושים השליטה עליו. בוא, זה מה שאתם אומרים, כן? אז לא נוח שאתה מיימר בבוקר, מה כל הנקודה שם? קליפה זה הדר. זה צריך להפנים את זה. אדם צריך לחיות את זה, שקליפה באמת לא מציאות. הרי בו קודם, קודם שם בלכות שדיבור עם כל הסיפור עם המייסר, ואתה שלא קחו אותו למייסר, החלטתי שהם לא מציאות, לא מתחשב איתו. אבל הם כך התנהל. הם דיבר, הוא דיבר עליהם ביידיש, נכנס שם לצלם אותו, שלח אותם החוצה, אין כל התנהגות של הרבה, זה לא... ברוסיה אין כדי התנהגות, שום איפה של כל... בשביל כאלה דברים, יורים בראש, בלי משפט בלי כלום. אז הם החליט, הם לא מציאות. כי זה האמת, קליפה לא מציאות, הטבע לא מציאות. רק אם אדם מכניס את עצמו מתחת הטבע, וגם בשגוח הפרוני, אנחנו עוד נדבר על זה, השיחה, אנחנו לא נגמר את השיחה היום, גם בשגוח הפרוני, כתוב מופרש, כתוב מופרש ברמב״ם, וכתוב ככה, הרמנדל ויטפסקר שהוא כל כך מדבר על שגוח פרוטיסט, מעין מני כך, עבורת את זה, אלו נופל. הוא אומר מפורש, שזה תולי כמה אדם באמת מאמין בשגוח פרוטיסט. על פי זה השגוח עליו. אז כל מה שאדם יותר מאמין, באמת יש לו יותר השגוח. זה תולי באדם, וזה מובן, רוח עשה רוח. זה תולי באדם, כמה הוא מאמין, כך השגוח מה שיכול לך. כל מה שיהודי יותר, יש לו ביטוחון, יש לו יותר אמונה, אז באמת, יש לו באמת. אז האמונה והביטוחון הוא ממשיך את כל הדברים האלה. בקיצר, אז מה הוא אומר כאן? שזה שעושה את זה הנוסם, הנהן עם זה. אם שעשור עצמם לחשיב יש להשיב עם זיים, ונהן מהכובד שמקבלים מאויסי רושם, הרי בזה גופה, הם דו יכנס השמיר, הניסיס, של גודל הרויה. אם הכניסים, אם מרידים עצמון, תחשיל תנתם לי, שנעזב עם השולרס כאימא של הכבשה. בקיצר, יש לנו גם של טבע, ושהרמב"ם מסביר, תהליכים בקרים, יש לו גניסיס. מה יהיה ההנהגה של האדם, איך לסבור להתנהג איתו? נתו לי בו. אדם מכתיב לסבור איך להתנהג איתו. אם אתה מתנהג בסורה שאני סומך עליי, אני שומר עליך. אתה נותן מוקם לטבע, אז לך מהטבע. זה בעצם, זה... זה לא רק בכלולס, זה גם בפרוטיס אותו דבר. כל מה שאדם יותר נותן מקום לטבע, אז באמת הטבע שולט. פה מדבר, רב נדבר פה הכלל איסור, אבל בפרט אותו דבר. זה בעצם מה שרוב סבור אומר. אתה בטח לך בן אדם, אז בואו אומר, בסדר, אז לך, שהוא יעזור לך.
בקיצר, זה לא פשוט, זה עבודה. שביבי צריך לחדור המון להם, בתוכן, ועוד הדבר באמת עוזר לו. רואים דברים שלא מתוכננים מהשמיים, עוזרים מפה, משום. אם אדם באמת... גם תרח גוט וזין גוט, מחשוב טוב זה יהיה טוב, זה אותו עניין? זה אותו עניין, נכון? זה אותו עניין. תרח גוט זה אפילו דרגי, יכול להיות אפילו דרגי נמוכה יותר, כי עצם לחשוב טוב ממשיך את הטוי. פה מדבר יותר מזה. זה מחר קודש ברכי, זה לא ככה על לחשוב טוב, יכול להיות אפילו, אדם חושב על דברים טובים, אז ככה, ממשיך דברים טובים, ככה, זה גם בטלע ככה. אדם הוא מגנט לעצמו, הוא ממשיך את זה. אדם חושב על דברים טובים, ממשיך דברים טובים. אבל פה זה יותר, פה לא מנהל שהוא יהיה, סומך על קודש ברוך, קודש ברוך הוא ישמור אותו, קודש ברוך הוא יהוד יש לו הרגיע שברוך הוא אבא, וקודש ברוך הוא אוהב את הבויכר במסול, בהב, ועודוי מרגיש את זה, אז ככה קורה לו באמת, קודש ברוך הוא באמת, כמו שאדם מתייחס לקודש ברוך הוא, קודש ברוך הוא מתייחס אלו. אנחנו עוד נדבר על זה. יסר ביר. ידיע מה שאומר חזל, ואין סומך על הנס. התורה אומרת, ברכה שמגיעך בכלל שתעשה. דווקא. שתעשה. אף שהברוך היא, אף שברך את השם היא תעשה, קודם כל, אין ברוך איזה יכולה, על עודם, כאשר יושב בוטל, צריך לעשות משהו. אלה מטרס עולה, החויבה, לעשות דובר מה אבי פרס עושה, שתעשה. אדם שבבית, ודאי שלא, או שתעשה. אוקיי, אז גם התעשה זה תולי באדם, כמה תעשה, מה תעשה? ככה מסבירים בממורים שיוסף הצדיק נענש, לא כי לפי דרגו סוי, לא יצטרך לעשות. כאלה. אבל תלו לי, יש תעשה, שאני כמה תעשה, בסדר? אז תבואו לנו, אבל שם טוב. לכל הפוחד הוא דופק בדלת, אז זה יהיה מספיק. יש לחם הנשמיים, יש לחם הנורץ, זה תולי גם כאן באדם, כמה תעשה. אבל באופן כללי, יש תעשה. אבל על מה פה הנקודה? מאידך, אולוב לידע, להכיר, שאין מלאכתי לסיס כלי, דהיינה ששתדליסה וסיוסה, אין עם הסיבה, והגוירם המייבי מזמולו מזוי נפנסוסוי, שמרקלי, לברכות של הקודש ברכי, שבו משפיע אלוהי הקודש ברכי, זוי נפנסוסוי, כלואים, שברכי רוצו, שזוי נשנות, המסלב בשביו ובכלי טיבי, בדרך הטבע, אבל מי נותן? שברכי נותן. הטבע, איז ברך קווי וטיבי באלה, וטובי באלה, ציבה לא אדם, נעשס קיילים, טבעים לפרסוסי, אבל גיט מזוני של אדם, היא רק בכס הווי. זה כמו ששאלו שום בהיים יוון, אפילו אם אדם יעשה, יעבוד כמה שיעבוד, אי אפשר לא יעשה פרוט אחד מה שנכתב לו מנשמיים, מה שניק זה מנשמיים. וזה מאוד לא פשוט, כי האדם רואה בפועל שהוא עושה וזה פועל, כן? הוא לקח עורך דין טוב והצליח, והוא לקח את רואה שטוב והצליח. יש לי ביזנס ואני מבין טוב איך לנער עסק ואני מצליח. השני, יש לו אותו ביזנס והוא לא מצליח, כי הוא בטלן ולא מבין ביזנס, ואני כן מבין, אני מצליח, כן? וכן, כל דבר, אדם בעיניים רואים שאדם הוא זה שעושה. אבל זה השקר, וזה כל הדבידה שיהודי יבין שלא זה המציאות. הכל בנשמיים, רק הכל, אתה צריך לעשות כלי.
כי אם שכן, אין מוקם להחשיב העסיק של עצמם. מה שכל עיקר היה עין אלה כלי שבו היא שואלת, ביחס הווי. עיקר השתת לסעוד אום צריך. צריך להיוס להחשיב לס עצמו רואה לברכס הווי. התעסק עם הגבר, לא עם החפצה. או מה שיהיה בחפצה, בביזנס. זה כלי. אתה צריך להחשיב את עצמך. אתה תתנאי כמו שצריך, כמו שייתן לך. או התעסק עם הכלי. אתה רואה את זה ברוכה, אז תוסיף, תשפר את עצמך. בואי מכי עושה. זה ברור? זה לא פשוט, זה עבוד, זה עבוד של פירם. פירם, פירם מלמד את זה. בואי מכי עושה, זה שבאיך זה הווה איתה שיר, אין רק משם שם זוי משל עוד המבו לא אלוהי, הסוקו בדרק הטבע, תו לי אך ורק בקודש ברכי, מה נגע טבע? לא את זה, זה איקר. שבנה אסור, איינים נסיינים, איינים נסיינים, מה היא קורת? תכף שילת נהלוג זה הטבע. תגיע בכמה מקויים בזה. שבנה אסור, מקבלים חייס משם הווי, של המים מהטבע. פה אומר עוד נקודה. עד כשדיבר, יש טבע, אבל הטבע הוא כלי, הכל בא מברך סבי. אז הוא מייסי בו עוד נקודה, ונקודה מאוד יקרי. בכלל, מה יש ליהודי בטבע בכלל? יהודי למה למה טבע, אלא כתחיל לא למה למה טבע. אין לו עסק עם טבע בכלל. יש בחלק א', שום יש משפט מאוד יפה, בחלק א', שום בסופס, על פורים, יין אין טבע, צבא זכן. אין קשב אני יהודי לטבע. יש שתי דברים, יש יהודי, יש טבע. יהודי זה לקוס, זה לא טבע. אני שבור לך למעלה מהטבע. חייליק, הוואי העמוי. זה למעלה מהטבע. והיין, שיסבור משגיח, המנדיק, אז כל עניון יסור בהשגוח המיוחדת. בנוגל ניסיש, אין מוגבלס בחוק הטבע. אז מה שאומר בכלל טבע אם ככה? יהודי למעלה מהטבע. אז הוא אומר, לפי זה, מה שקבול את ברכס הווי, צריך להיות מייסו אודום, אשר תעשה. רוצו קדוש ברכי, שהנהוגו, הניסיס, הזי טבע על הידי טבע. וכן הלביש ניסי מיילי בלביש הטבע. עשיה בדרך הטבע בכל אשר תעשה. אבל עשיה זי רק לבוש חיצוני לגמרי, והשפעות על המיילם. שמקורם ושם הווי למה למטר. פה כתוב משהו מאוד מאוד חשוב. הרי מוסיף פה נקודה מאוד מאוד חשובה. עד אוי מקיוסר אנחנו לומדים ככה. ואיך משפיע? זה שטיידר שטאוזולס? זה כלי, אבל הכלי לא עיקר. עיקר מה שהכלוח משפיע. פיין. עכשיו הוא אומר עוד יותר. מה שהכלוח משפיע זה נס. זה בכלל לא בא משל שטאוזולס. זה בא משם הווי. עד כדי כך שפה פתאום לא רק שאלה, אז מה צריך טבע בכלל? לפי עצמי ראשון יש שאלה, יש אור וכלי, בסדר, יש נכון, יש כבר הכלי, העיקר היא לא הכלי, פה זה עוד נקודה, זה לא רק זה, כל האור, כל הקשבה, אין שום קשר עם טבע בכלל, יש שם בעיה, עד כדי כך שהוא שואל, אני אם ככה, אז אם שם ככה, מה צריך כלי בכלל? אז מה התשובה? תשובה, אין תשובה. ככה תשובה הכי חילית, שצריך לצייר. אז עד עוד מקיוסר מובן לא מצורך כלי. בוא נגיד, נסביר את זה ככה. בעצם עושה את זה כתוב, מביא שם בפלחס מצוירת, שגיב שהשף צריך להגיע לאוי למעשה, אז פה צריך להיות בדרך, ומה זה זה טבע? צריך להיות בדרך הטבע. אז יש לזה שכל.
אבל פי מה שמואל ריבועים מקיוסר, אבל בכלל לא מובן, מה פשוט אוהב, אבל זה נס, מה צריך כלי? בקריאס ים סיף, אז אוהב לא יורד כלי, בנס לא צריך כלי, מה זה כלי? איזה כלי? זה נס. הנס הוא לא מתחשב עם הקיילים בכלל. אז מה זה כלי? זה מה ששואל. התשובה, ככה לא ברצוינו. זה משפט מאוד מאוד חריף, והקטע הזה זה עומק עומק. וזה פשוט. כי עם ישראל שם הווה, יהוד על מעלה מהטבע. עם ישראל על מעלה מהטבע. בעצם לא צריך כלי בכלל. ככה לא ברצוינו. לא יודע לא, ככה גם החליט. עוד בהסבר הראשון זה מובן. אוהב לכלי. אבל אין בעיה שאני, מה צריך כלי עכשיו? אם ים יצאו למעל המטב, לשם הווי, איזה כלי? זה מה שאומר באוי מקיוסר. אומרי סיפור, האוי מקיוסר זה מוסיף מאוד מאוד הרבה. עד שכדי כך שלא מובן בכלל למה צריך כלי. ומה התשובה? נכון, לא מובן. כך מכריח לי, שצריך כלי. זה הכל. אבל באמת לא יוצא כלי. בואו נראה עד הפעם, זה מה שאומרת, בהבל ובפן מה שאומרת לנו. לפי זה, מה שלקרב בברך זה הווי, תוכליס מה עשו אותו, רק בשביל רוצה הקדוש ברוך הוא. בהסבר הראשון, שם לא אומר רוצה הקדוש ברוך הוא, שם, שברוך הוא ייקח סדרת עולם, סדר. אבל מה? פה, ברך זה הווי, וזה עובר, אני יכול ברך סבאי, זה עובר דרך הטבע. ביי. פה, זה לא עובר דרך הטבע בכלל, זה למעלה מהטבע. וכך שבו הכי החליט. רוצה, קודש ברוך שענוג, זה ניסי סתם על דעת טבע. בקיצר, אנחנו נחיים כל הזמן, כל מה שקרה עם ישראל, הכל ניסים. את הרמב״ם פשוט בוי מוכר לכם? יש רמב״ם פשוט בוי. אוקיי, אני אשאר בתפושו הבא, אבל אני אקריא את זה. כל אחד צריך ללמוד את זה. זה ממש רמב״ן. יסוד היסודס. אומרים שבסלונים נתנו לכל אחד לקרוא, לכל אברך לקרוא את זה בבוקר לפני התפילה. מה אתה אומר? הרמב״ן הזה. מה? שמעתי מהמלך בידרמן, שבסלונים כל חסיד לפני שחריס היה צריך להגיד את הרמב״ן הזה. זה היה חלק מהתפילה. איפה הרמב"ן הזה? התחלת הפרשת בוי. סוף פרשת בוי. רמב"ן ארוך כזה. אני צריך להביא רמב"ן בחדר השני. הנקודה של הרמב"ן היא שכל מה שקורה עם יהודי, כל מה שקורה, הכל ניסים ונפלאות. החלק מהראשון שלו יש שאני רשמתי פה, אין לו עוד חלק בתורס משה רבייני, תקשיב עם ילים, אל יהודי חלק בתורס משה רבייני, עד שנאמין בכל דבורייני, עם מקרייני, שכולם ניסים, אז הם שומעים, מי שלא מאמין בזה, אין חלק בתורס משה רבייני. אין לו חלק, אין לו אודם חלק בתורת משה רבייני, עד שנאמין בכל דבריני, אם יקרייני, מה שקורה, שכולם ניסים אין בהם טבע מנהוגו של אילום, הם ברבים והם ביוחד. יש שם עוד, רק חלק מהקטע. עמקי מילים, מילים, רמב״ן, וגדול המקבלים. אין לו עוד חלק בתורת משה רבייני, אם לא מאמין בזה. זה הכל ניסי. זה מה שרב אומר כאן. אני מתפלא שלא מצא את הרמב״ן אפילו. זה מה שרב אומר כאן. אמרו שלא למעלה בטבע, הכל מעלה בטבע. מה צורך כלי? גם למה איך לי צורך כלי. והמרשי, זה עסק שלו, מבלי להרגיש כדבויה. לא לומדים שיחה, יודעים, להרגיש את זה, להרגיש כדבויה.
אז עניין לברך זווה יתשי, מה הדובר דוימה? ועוד המועסיק במרץ, בגייס נפש, ותפירס כיסים, נניח מהם כסף, אבל המועסי בניון האייסיק, לעסוק את הכסף עצמו, הוא תופר כיסים. או בשפה של היום, הוא פתח לשבון בבנק. נו, ואז מה יהיה? טוב, יש כסף שם, לא? כל מה שאדם עושה בגשמי, יש כל עבודה, ביזנס, או מה שלא יהיה. זה הכל כיסים, זה קיילר. מי עוזר? זה הכל זה מה? במראה כתוב, בסוף ברוכס, שמי שואל לך כיס דם, אז יש תפילה, ירוץ שעסק דיל לי לפיע, רפיכן אמרתו. ושאני אומר לך מה תיקים את זה. אבל מה תיקים את זה, ואחרינים אומרים שזה רב להפקד במה כיס דם, למכל רפואה. זה מאוד חשוב, כי אדם צריך להתרגל לזה, לדעת שלא הרפואה עוזר, ברוך היא עוזר. שבא לך בלך הטבע, שבא לך ככה החליט שאתה בלך הטבע, הכל ניסים. אם האדם מתרגל לזה וחי את זה, יחי עם אחרים לגמרי. באמת רואים ניסים, אם האדם מתנה ככה, רואים ניסים. בארבועים באחד, יש פה אורי יופה, ראי סבר המצלת זה מצדק, בעוסקים המסימטן, יחבן, שמאמין שהשפע ברך הסוויה, צריך לכוון במעסק המסימטן, נו, צריך להדיע את זה לכל הבר העסק, צריך לכוון, יש כבון, לא רק במצלת יש כמצלת צריך כבון, גם העסק צריך כבון, אחרו שנצא מצדק, יחבן, ועוסקי במעשה מרטן יחווה שמאמין שהשפע ברכס הווי היא כשער הניסים הגלויים. כמו שאולי דמון. ידוע פיסק עם אדם ברש, שפרנוסי בזמן הזה, היא כמו השפוס המון. מובן? אוקיי. עכשיו הוא חוזר לך השוויש, מה היה פה סיפור שלו? כל זה יימן, גם במצום שעשו את מערכת השוויש, נא ישראל הנמצואים בגולות תחת שליטת האימא צריכים להוסיף כובד למלכס. פיין, דין מריס הדינה. דיס ישלום יהיה, ספל לי בעדו. ולוחן, יש לך השוויש, דימן עשה היגן לסידה, לא יכולים להשתתף. כפושט. קיצוי נשדים אותך. בואי פנמיתם, כל משיירים. אבל ביחד עם זה, צריך להיות הידיע והגושה מהקורא הברורה. שקיימה של המסור, אין אתו לכלל בחשבה את חסו שלו. אבא שם היום בקיפה, מושל דמו היום בקיפה. אך ורד ודלכו לסבוכים. רואי זויס, שכיימא שבנסור מגיע לנס, עומדים יש בטבע. ופה נס גודוי. יפסעה במשים זיימן, גודוי ורואי ששום לנסור בנהוג לניסיס, ולמה למטבע. וזה התוכנה הפנימי משומרי, שחלטו שמנסור הוי בזה שנהני, מסתות שלו עושה רושם, מה זה נהן? שהתפיסר בסעוד הדין לא יש לכל המלכס, בעצם זה. שחשיב את סך השוויירש עד כדי כך שתו ילך ששקים תולי בחד בשעמי לך השוויירש. ירושה, אודם שהופכוי של קיים רוצים בוי לבוי לו. לא יכול להביע, אפשר יש לשתתם בסדוסה לעמור את הנה. מה נהנו? כי הם תולים בך השוויירש. זה חשיבות אצלו. פה יש גם כמש מאוד יופי, גמור כתוב ככה, גמור מתחיל נהן, כמו שואל איזה שאלה, רק גמור אומר שטח ולצל, בדקס זה יביא דזור,
את מחשב את הגוי. אז זה בעצם עבוד את זור, כמו שאומר כאן בבוי משמונה. על פי זה, אם דגע קשר, אני אומר בבוי משמונה. על פי זה, אם דגע קשר מהשני התאמים, שניהן הם סדו עשוי, משתחו לצלם. גם הוא, דניהן הם סדו עשוי. יש עבוד את זור, מדקס. ידוע ביר במאמר הזל, בסוף שבחיסור עוד עובד זוהר בתאריה, אז מה ידוע, ידוע את הקומשנון, וידעתי מוסקי, ועוד מאמר, לא מכי מחשיב את הטבע, מחשיב את הגוי, זה בעצם עובד זוהר, בדנקר עובד זוהר. כדאי לחיות את זה, צריך הרבה ללמוד, ללמוד ולהתפלל ולהתוועד לעבוד, לא פשוט לעבוד, לעבוד, לעבוד רצינית רק תיקח את הרמב"ן וזה פשוט על פי נגלה הרמב"ן רמב"ן הוא מקובל אבל הוא כותב את זה בפרש לא חומש אין לו אודם חיילים בתור לסמושה. אתה צריך כל הזמן להרגיש את זה, ואני אומר, מופש, כדי בויה. הוא אומר שמחשב עשה אייסיק שלו, בלי להרגיש, כדי בויה, זה אין יבר חייבה איתה השם. קיצר, אדם יכול להיות... מהדר במצווה, כוללת פילים מהודרים וכל מצווה, כל בתכלס ההידר, וחסר לו עניון עם עיקרים ביהדות. או שעניין עיקרים ביהדות. המצווה, אנחנו מתקרבים לפסח, מצווה משל מנהר בכסף, כל אחד כולל מצווה הכי מהודרים, ויש כאלה של מקפידים, מרחיים של יב, וטעם ראשון, וחומרס, ולא חומר, משל מהון תאפות, וחבורה, וחומרס, בלי סוף. טוב מאוד, אבל מצי זה אמונה, מה אחרת זה מהמיניסטר, והעיקר חוסר על הספר. אם לא עושים את העיקר, עוד חסר פה עניין הכי עיקרי. מצד אחד המאי סביקה, נכון? ודאי שצריך קודם כל לאכול מצווה, אין סופק. אבל מצד שני, כל הפסח יהיו, לחג לרמונה. אני יכול להתמקד, המצווה מזודת יופת, הכל בסדר גמור. עומד, מתפלל, שיעורים, צדוקה. אבל אם חסר לו כעניין זה, מה הרמב"ן אומר, אין לו חיילים ותוירס מושה. עד שנייה משעקב ניסים. גבול מבינים, גבול מבינים. איך אדם יכול להפוך באמת לחשוב עם זה? להגיד המשפט, להתפלל וזה, אבל אדם, איך הוא מגיע לזה? איך הוא מגיע לזה? זה ברור, אתם יכולים את השיח הרבה פעמים, צריכים את זה כל מסלמות שער בטוח, הם תוכלים את חסידס. אפשר ללכת ללמוד, ולידעתם עושה, אתה יודע, הכל גורם מלא כתובים, אתה ללמוד את זה עוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, עד שנעשה ריה. כל ריה של המונד, כולם מאמינים, אבל עם מקיף, יצורך לבוא ריה חושיס, כמו שעוד רבי התבטא שם בפני פעי חופטס. זה שואל שכל הבריד, שריה מוכשי. הרב. כן. שייך שהרב ילמד שיעורים בשער הביטחון, חובת הלבבות? שייך, כל שייך. ללמוד את זה לבד זה לא אותו, זה לא אותו דבר. הלשון שם הקצרה ו... יש פירושים, על איזה, על איזה פירוש הרב ממליץ? יש פרש לב טוב, מישהו ליברמן. כן.
כן. קל, לא טוב. זה הפירוש החדשים, ישנים, מרפל הנפש, זה פירוש חדש, שהוא בשפה יותר קליל כדי. אבל יש מראה בכל כך הרבה מכתבים על בתוכם. הם הציעו בחיפה מנחם, הם הציעו ספר, שנקרא שער, שער, שמחה בתוכם בשם, זה נקרא. יש הרבה, יש עוד כמה שם. כל מיני חוברות כאלה שהציעו, שמחה בתוכם בשם. מכתבים, שיחות, יש הרבה יותר ממה שיש פה, אבל יש המון חומר, מראה יש המון חומר. בביטוח. אוקיי, אנחנו נעצור כאן. אפשר שאלה אחרונה? אפשר שאלה אחרונה? אני תמיד חשבתי שיגעת ומצאת, תאמין, זה גם בגשמיוס, גם בפרנוסה. אבל מה זה הגיע לפי מה שאנחנו לומדים פה? איפה צריך להתייגע? זה מה שהרב אומר כאן, היית שרואית באודם, היית שרואית שאדם רוע לברך סבייה, זה צריך להשקיע, בעיקר. לא יודע שבו הכי איתן, בפרט לבי ההסבר השני, של כל ניסים, בוודא שאדם צריך לרוע, לא הכלי העיקר, צריך לזה כלי, אני סופק. אבל לא זה צריך להיות כל ההשקעה, כל הכויך לסדר, אדם משקיע, כופר שד, מערכת טייסה. כלומר, הסיפור של הרב הקודם, מספרים לי הרב רשב, כבר איזה מישהו מתעסק עם ארדליים, הרב אומר, אתה הכניס את הרגל לארדליים, לא את הראש. הרגל, לא עם הראש. זה קרירות. זה לא רק הפנוסי, כל דבר, אדם אוכל, שותה, כל הגש מתוכל ככה. הוא יוצא כדי חומה, אבל לא... ראש הבריבה. ברגל, וכמו שהרבי מדגיש פה, שזה רק לבוש חיצוני. נכון. אז איך שייך להגיד הגיעה? או שזה בא, כמו שאמרת, זה על עבודת המידות, על עבודת האדם, על עצמו. יודעת אם צריך כתוב על תוירה, זה לא כתוב על גשמיס. בגשמיס זה לא עובד ככה? בגלל שמסכל מה שפה מתייגים יותר מצליחים. פתרה, יש לשון נפלא במרעניים. אמר, אם אדם לא יורד דבר הפרנוסה, אז הפרנוסה יורד דבר אחריו. בגלל שהוא יורד דבר הפרנוסה, הפרנוסה בנך ממנו. על דרך כל ברך מן הכל. ככה מסבים בברדיטים, מסבים ככה, שפעם יהודי רץ בבית כנסת, אחר התפילה הרץ, ואותו איבנטו רץ. הוא רץ אחר לפנוסה. מי מה שאתה רוצה אחר לפנוסה? אולי אתה בריח מן הפנוסה? צריך הרבה, בתוך זה עבוד לא פשוטה. צריך הרבה לעבוד על זה. אוקיי, אנחנו בעצם שבוע הבא, אנחנו נמשיך עם השיחה. יש פה עוד כמה דברים לדבר מסביב לשיחה, אני חושב ש...